היי לכולם, אנחנו במקום שנקרא רבלו, זה בדרום איטליה, קצת גבוה, והווילה שאנחנו נמצאים בה נקראת וילה רופולו. מקווה שזה, כן, רופולו, רופלו, יופי של מקום. תסתכלו, וילה רפולו מהמאה ה-13, דרום איטליה, ספטמבר 2017. אתם מוזמנים. קצת מזכיר את בת ים, אבל כמעט ברמה. גג העולם. יפה. וואי, איזה מגניב. יואו. תצלם את זה. אני בווידאו. תאר לך, אתה בא לראות פה הופעה. מדהים, לא? Mm-hmm.